Israeli Defense Minister Moshe Yaalon said in a press conference, "Right now it is required to respond quickly to any local attack to eliminate the terrorist stabber or the perpetrator, stone thrower, and the like immediately, on the spot." ממני, מהממשלה, דעתי מהעם בישראל, לא לדעתי, מהעם בישראל. אני לא יכול להגיד לכם כמה זמן זה יימשך. יש פה אנשים שמוכנים למות. בכל פעם שנכנסת תופעה חדשה, היא תמיד מגלחת איזשהו חלק, אפילו קטנטן מהאוכלוסייה, שמוכן להתאבד. אנחנו לא יודעים מה מספר המתאבדים, אבל הוא לא בלתי סופי, רחוק מזה. במסגרת שירותי הצבאי חיסלנו הרבה מחבלים, וטוב שכך, וחבל שלא חיסלנו יותר מחבלים, כי כל מי שמרים יד על מדינת ישראל צריך למות.